יודעת מה את מזכירה לי? את רות שווייד, החברה של אמא שלי. היא הייתה מוצבת בקיירו בצבא הבריטי, והיא התאהבה שם בקצין שלה, בריטי, נשוי. בסוף המלחמה היא חזרה בהיריון לארץ, והוא מאנגליה שלח לה גלויות שהוא מתגעגע. בסוף התחתנה עם מישהו זקן ממנה ב-25 שנה. מתגעגעה. I try to discover a little something to make me sweeter. Oh baby, refrain from breaking my heart. I'm so in love with you. I'll be forever blue. Keep me know that you keep me know that you keep me know that you keep me know so I hear you call. היי, מה קורה? היא הייתה השקר הכי אמיתי שלי. נו, אז אתמול נפגשתם, כן? כן. איפה פגשה אותך? בחוץ, אינטימי, איפה? בים.